עכשיו אני אדבר על ריאקציות שיכולות להיות בתהליך הניקוי. אז מה זה ריאקציה? ריאקציה זה תגובתיות של הגוף שהרבה פעמים יכולה להיות לא נעימה. אוקיי? בשפה של הרפואה הטבעית זה נקרא משבר החלמה, שעל מנת להגיע להחלמה אנחנו עוברות דרך איזשהו משבר, ובכל הניקויים זה שלב הכרחי לעבור בו. עכשיו אני לא חושבת שזה הכרחי, זה ככה האמונה המסורתית שממנה הניקויים מגיעים, ככה היא אומרת. אני לא חושבת שזה הכרחי לכל אחת תמיד לעבור משבר החלמה, אבל סביר להניח שיהיה משבר החלמה, ומאוד חשוב לא להיבהל ממנו, אלא להפך להבין שזה שלב בדרך. אז כדי להסביר את משבר ההחלמה אני נותנת תמיד את הדוגמה, שיש לנו באר של מים שאנחנו שותות ממנה כל השנה, ואנחנו מסתכלות על הבאר ואנחנו לא רואות את הקרקעית, ואנחנו רואות מעניין מה יש שם בקרקעית, ויום אחד אנחנו מפשילות ידיים ומנקות את הקרקעית של הבאר מים, ואנחנו מגלות שם המון המון פסולת, ואנחנו מתחילות להוציא את הפסולת, ותוך כדי הוצאת הפסולת מה קורה למים? הם נהיים בוציים ומלוכלכים, וכרגע הם לא ראויים לשתייה, ואני אומרת לעצמי מה עשיתי? הרסתי את הבאר שלי, מאיפה אני אשתה עכשיו? אבל ההבנה המעמיקה יותר היא שזה שערה שתחלוף, ואני ממשיכה לנקות ולהוציא את כל הפסולת הגושית שהצטברה לי בתחתית הבאר, אם זה עלים ישנים שנפלו ופירות וגזעים ודברים שנתקעו שם, וחס וחלילה אולי זה פלסטיק, ואני מוציאה ואני נותנת לבאר לנוח ולעמוד כמה ימים, ואחר כך המים נהיים צלולים, ואני רואה את התחתית ואני רואה שהיא נקייה, ואני מבינה שאיך שחייתי עד עכשיו זה נקרא איזון מדומה. המים ששתיתי היה נראה לי שהכל טוב איתם, אבל הם לא באמת היו נקיים, והם לא באמת הזינו אותי, הם לא באמת היו צלולים. איזון מדומה זה הגוף שלנו הוא סטגלטן, והוא יחיה עם מה שנביא לו, אוקיי? בראש ובראשונה אנחנו פה כדי לשרוד, אנחנו יצורים אבולוציוניים, ולכן הגוף יתמודד עם מה שיש, ואתם תשמעו על מצבי קיצון שמדעית או מחקרית לא הגיוניים שהאדם ישרוד, ושורדים, והחיים ממשיכים, אבל זה לא הדבר או הדרך הנכונה שהיינו רוצות לחיות בה, ולכן אנחנו לא רוצות להסתפק באיזון מדומה, ולשלם מחיר על כל מיני דברים בגוף ובנפש שלא עובדים טוב בגלל האיזון המדומה. אנחנו נרצה לעשות ניקוי ואז לצאת לדרך באמת עם כל הכוחות נפש וכוחות הגוף שישרתו אותנו בבחירות שלנו ולאן שאנחנו רוצות להתקדם. אז איזה ריאקציות יכולות להיות בזמן ניקוי? אז דיברנו קצת על הריאקציות הרגשיות שיכולות להיות לגוף הרגשי. דיכאון, דכדוך, חוסר חשק, חוסר טעם, עייפות, מלנכוליה, איך שתרצו לקרוא לזה. בגוף הפיזי, הריאקציות שאנחנו נחווה, בדרך כלל לרוב האנשים יהיה כאבי ראש מהגמילה מהקפאין. אני אפילו ממליצה להתחיל את הגמילה מהקפאין לפני. תיקחו לכם שבוע, תתמודדו רק עם גמילה מקפאין. אחר כך תיקחו שבוע ותתמודדו עם הניקוי. בסיום הניקוי מותר לחזור לקפה, אוקיי? זה למטרת הניקוי, וכדי שלא יהיה יותר מדי דברים להתמודד איתם. מי שלא מתאים לה לפרוס את זה לתהליכים ולא מאמינה בהדרגתיות ורוצה להיכנס בזה פעם אחת וחזק, אז תורידו קפה מהיום הראשון של הניקוי. ואז יכולים להיות כאבי ראש, אוקיי? מה עושים? מתחילים ניקוי בסופש. שיש לכם זמן לנוח, עושים ניקוי בחופשה, כשיש לנו זמן לנוח שלא מצופה מאיתנו להתנהג כאילו הכל כרגיל. אז בדרך כלל היום הראשון של הניקוי יש מלא מוטיבציה וכוח ומצליחים לשרוד את זה עד הערב. בערב בדרך כלל נופלים, תחליטו איזה יום זה הכי מתאים לכם, חמישי, היום האחרון של השבוע, יום שישי יכול להיות, יום שישי ושבת יכולים להיות קשים יותר, ולרוב
מהיום הרביעי, מיום ראשון כבר התרגלתם ותוכלו להמשיך לעבוד וללמוד ולעשות מה שאתם צריכות כרגיל, לטפל בבית ובילדים, מה שיש. אז חוץ מכאבי ראש יכול להיות עייפות מאוד מאוד גדולה, קחו לכם זמן לנוח. יכול להיות שינויים ביציאות, יכול להיות עצירות, יכול להיות שלשול, יכול להיות גם וגם. יכול להיות כאבי בטן, במקרים נדירים יכול להיות גם הקאות. אל תיבהלו מזה, בגישה של הרפואה הטבעית, מבחינתם אם אין משבר החלמה, זה נקרא קרשנדו, מילה כזאת של הארי פוטר. אם אין את המשבר, אז לא יהיה ניקוי. אני אמרתי לכם, אני לא מאמינה בזה עד כדי כך, אבל זה רק לחזק שאם הקטם או היה שלשול מטורף או כאב בטן, או פצעונים בכל הגוף, או פריחה או כאבים בעצמות, זה הכל חלק מהניקוי, אז לא להיבהל. רוב התסמינים יחלפו סביב היום הרביעי, ואז יהיה יותר ויטליות, יהיה יותר אנרגיה, יש שיפור במצב רוח, וזה רק יעלה וישתפר מיום ליום.